בפרשת אמור, פרשת פנחס, רשימת המועדות, ימים טובים וכתוב בגמרא, מסכת מכות, רב ג' עמוד א' מי שמבזה את המועדות, כאילו עובד עבודה זרה, גם בפרקי אבות ואז שמוסיף, אפילו בחולו של מועד, חול המועד יום טוב וחול המועד, מי שמבזה אותם, כאילו עובד עבודה זרה וצריך לתמוה שתי שאלות קודם כל, מה הקשר בין עבודה זרה למועדות, אז מי שביזה את המועד הוא נחשב כמי שעבד עבודה זרה, מה הקשר ביניהם? ועוד מנהלן לרש"י, מאיפה ידע רש"י שמדובר גם על חול המועד? כך שואל הקוטנות אור בפרשת בלג, והוא מסביר מבואר במפרשים, מדוע הקודש בואו נתן לנו שלוש רגלים? מכיוון שכלל ישראל עבדו לעגל, עבדו לעגל בשעה השישית ביום, כתוב שהעם ראה שבושש משה לרדת מן ההר, בושש, אל תקרא בושש אלא בא שש, בשעה השישית ביום הארבעים, כך אומרים חזר למסכת שבת דף פ"ט, ואז התחילו לעבוד ישראל את העגל במשך שש שעות. מהשעה השישית, זאת אומרת מאמצע היום, עד סוף היום. שש שעות עבדו את העגל, וצריך לזה תיקון. מה יהיה התיקון? הקודש ברוך הוא נתן לנו שלושה רגלים. שלושה רגלים זה חמש עשרה ימים, שבע ימים של פסח, שבע ימים של סוכות ושמיני עצרת. בחמש עשרה ימים אלו יש... שישים פעמים כפול 6 כי צריך ביטול ברוב לשש שעות שבהם עבדו ישראל את העגל אז 6 כפול 60 זה 360 15 ימים כפול 24 שעות בכל אחד זה 360 ובהם יש תיקון לחטא העגל שהוא מתבטל ברוב אז נמצא שמי שמבזה את המועדות שהוא לא שומר את המועדות ולא מתקן את חטא העגל כביכול חטא העגל מתעורר עליו, וכאילו שהוא עובד עבודה זרה. ולכן פירש רש"י אפילו חולו של מועד, שגם חול המועד זה בתוך הימים האלה, שאנחנו מחשבנים כדי לבטל את חטא העגל בשישים. זה הקשר בין המועדות לעבודה זרה, וזה הסיבה שרש"י כתב שמדובר גם על חול המועד. הקוטנוט אור לא מסביר למה הוא לא כולל גם את חג השבועות בימים הטובים, אבל כנראה שמדובר ביום עצמו שהקודש שמוישה עלה למעלה בשביל לקבל את התורה, אז לא יכול להיות שהקטגור יהפך להיות הסנגור, ולכן אנחנו צופים רק את הפסח, סוכות ושמיני עצרת 15 ימים, סך הכל 360 שעות שבאים כדי לבטל את השש שעות שבהם עבדו ישראל לעגל.